טוב, שלום לכולן, ממש ממש כיף להיות פה למרות האילוצים הטכניים, סליחה על הדיליי. אז אני, קרן, כמו שנאמר, אנחנו נדבר קצת על ניהול בימי קורונה ואתגריו. אני חושבת שככה בתור התחלה, אני אגיד שאני לא הולכת להגיד איזשהו משהו שאף אחד לא יודע, אבל לפעמים שככה שמים את הדברים במילים, זה עושה סדר וזה עוזר. אני ארחיק את זה שזה לא יפריע לנו. אז שמתי גם פה את הפרטים שלי, אם למי שיהיה כזה שאלות אחרי זה, או משהו שאני לא אענה עליו ונרצה להעמיק כזה ביותר אינטימי לפי כזה הצוות שלכם, אז ממש הכי בכיף בעולם. לפני שצוללים קצת עליי, אז אני מנהלת צוות דאטה אנליטיקס בחברה בשם אנפלן. חברת אנפלן זו חברה אמריקאית שהיא ממש לפני שנתיים וקצת הונפקה. היא קנתה את הסטארט-אפ הישראלי שאני הייתי חלק ממנו, מינטיגו, בספטמבר לא האחרון, אלא לפני שנה. ובמשפט עליה, לאנפלן יש טכנולוגיית SaaS מבוססת ענן, שבעצם מחזיקה נתונים של ארגון באופן חוצה, זאת אומרת על כל מחלקותיו, במטרה לעזור לארגון לתכנן ולנהל את הדאטה שלו בעזרת כל מיני מודלים, ואנחנו ספציפית, המרכז הישראלי שיושב בכפר סבא, יותר נכון כרגע יושב איש בביתו, אנחנו חלק ממרכז הדאטה סיינס שלו. באנפלן יש 1,900 עובדים, 21 סניפים בעולם, הרבה לקוחות מאוד גדולים, קארטרס, וודאפון, HP, זילו, טבלו, PwC, באמת הרבה שמות שכנראה אומרים לכולנו דברים מהיום יום שלנו, נתקלנו בהם ביום יום שלנו, ומבחינת התכנים שהייתי רוצה להתמקד בהם נגיד רבע שעה 20 דקות שאנחנו נהיה בחלק שלי, זה קודם כל, כמו שאמרתי, לשים במילים בכלל מה האתגרים שלנו, מה ההשפעות השליליות של הקורונה ואיך זה נכנס לנו לימי היום-יום בניהול שלנו, קצת בקטע של האופטימיות ו-embracing our new normal, כי אנחנו כבר רצים עם הסיפור הזה לא מעט זמן, ומשם נגיע גם לפרקטיקה, לדבר על איך אפשר להתמודד עם המצב, ממש דרכי ביצוע, איזו דוגמה שככה לי יצא לעשות לצוות שלי, וכמו שאמרתי, תרגישו חופשי, שאלות תוך כדי, פשוט לצאת מהאנמיוט, צ'אט, בסוף יהיה זמן, מה שתרצו. אז בואו נתחיל באמת מלתאר קצת את האתגרים. אז קראתי לזה, הכל קורה באותו כיסא, זאת אומרת, הקושי להפריד בגלל שאנחנו עובדים מהבית, אז תמיד עוד משהו קטן, וגם ככה אני בבית, והגבולות מאוד מתשתשים, חסרה לנו המסגרת, זאת אומרת, לצורך העניין, הסמליות שבה יצאתי מהבית, נכנסתי לאוטו, הגעתי למשרד, התחילה עבודה, וחוזר חלילה, כאילו, או לצורך העניין הפוך, הגעתי הביתה, עברתי את הפקקים ועכשיו אני בבית, עכשיו אני אימא, עכשיו אני בת זוג, עכשיו אני לא עובדת, וזה משהו שמייצר לנו את הקושי לייצר מסגרת עבור הצוות שלנו וכמובן גם עבור עצמנו. לצד זה, האירוע הוא מתגלגל, זאת אומרת, יש לנו הרבה חוסר ודאות, כי אנחנו לא יודעים לצפות מתי זה ייגמר ואיך זה ייראה, כאילו, כבר עכשיו מהחדשות האחרונות, עוד מוטציה חדשה, עוד סגר, הילדים כן יהיו בגן, לא יהיו בגן, איך זה ישפיע, זה משהו שקשה לנו לתכנן, והסעיף השלישי, שזה משהו שאני חושבת שלדעתי זה אחד הדברים הכי קשים שהקורונה והעבודה מהבית הביאה לנו כאתגר, זה כל העניין של התקשורת. אז נכון, אנחנו עובדות בהייטק ואנחנו גם יודעות לעבוד מהבית, אבל העבודה הסינכרונית בהפך הגמור מ-open space נותנת את אותותיה גם לרעה, והגדרתי את זה כאפס שיחות מסדרון, משהו שאולי בשגרה היינו מתייחסים אליו כמשהו מאוד מובן מאליו, נראה לי שעכשיו כל אחת כאן יודעת להצביע על הערך של אותם שיחות מסדרון שנלקחו מאיתנו. שיחת מסדרון יכולה להיות מישהו עבר שנייה ואני תקוע במשהו והוא יעזור לי. זה יכול להיות איזושהי קרקע ליוזמה חדשה שעלתה נטו מאיזו שיחה לא פורמלית. ושוב, זה משהו שאין לנו. וגם בפן הניהולי, אין את היכולת לראות את הצוות, אפילו סתם להבין באיזה מצב כל אחד הגיע היום לעבודה. על זה מן הסתם ריבוי ההסחות, סביבת העבודה היא לא תמיד אידיאלית, הכל הולך איתנו לעבודה, הכביסה, הכלים, הבן זוג, האוכל, הילדים, הכל, הדברים הטובים, הדברים הלא טובים, הכל מגיע איתנו לעבודה. והזכרתי ככה כמה פעמים ילדים, כי זו המציאות שלי, גם ראיתם בתמונה את הבכור שלי, ככה נראות רוב ישיבות הזום שלנו, כשזה
גולש לאחרי צהריים, כרגע ספציפית אני בחופשת לידה, אבל עד לא מזמן ככה זה היה נראה. ולצד זה שהזכרתי ילדים, אני יודעת גם מהחבר'ה הרווקים בצוות שלי, שגם הם מדווחים על קושי, זאת אומרת, גם ההיעדר תמיכה והמונוטוניות פוגשת לגמרי גם אותם, גם יש להם איזשהו אתגר קוגניטיבי בעבודה, זה עדיין מקשה. אז אני בטוחה שלא חידשתי פה יותר מדי, אבל כן שמנו את הדברים, אני חושבת, הכי שכיחים שאנחנו מתמודדות איתם, כדי בעצם לתת להם עכשיו את המענה ולפרוט אותם למה אפשר לעשות עם זה. אז אני אתחיל אגב, אני אוסיף. בטח. כן, אני אוסיף גם שעבור הרווקים, יודעת שאצלנו בעבודה, מספרים, מאוד קשה, במיוחד אלה שגרים לבד, הבדידות קשה. זה משהו של אולי לא ההסחות צד השני. נכון, אולי מאוד קטע ורגוע ואפשר להתרכז, אבל גם מאוד רוטיני ושוחק הרבה יותר מהר לגמרי. אבל לפני שנצלול לפרקטיקה, הגיע הזמן לעשות embracing our new normal, אוקיי? אנחנו הגדרתי את זה כחלק מאיזשהו ניסוי כלים ענק, שככל הנראה גם יעשה מהפכה בעולם התעסוקה, אבל קצת כמו בהיריון, עברו 9 חודשים, נרצה או לא, אנחנו צריכים להקל את המציאות החדשה. מה שיכול לעזור לנו להקל את אותה מציאות חדשה, זה, אני שמה את כובע האופטימית, חצי הכוס המלאה, אוקיי? אנחנו כבר שכחנו מה זה פקקים, לחלק מאיתנו, אולי לא כולן יסכימו, אבל לחלק מאיתנו יותר נוח מהבית. יש גם דברים באופן ספייס, כמה שהוא מאפשר את השיחות מסדרון, גם בדיוק זה יכול להיות העקב אכילס שלו, והדברים שאנחנו לא מתגעגעות אליהם, הרעש והקושי להתרכז, לפעמים אותם שיחות מסדרון שדיברתי בזכותן יכולות להיות סתם time consuming ומיותרות, והבית יכול לעתים לאפשר לנו להיות יותר ממוקדות. על זה יש איזושהי אינפלציה באנשים שרוצים ומעוניינים לתרום מהידע שלהם, וזה מייצר המון פודקאסטים והרצאות זום ופורומים כמו זה שאנחנו נמצאות בו עכשיו, שמייצרים המון מקורות השראה ולמידה, והכל מאוד מאוד מונגש, ואנחנו רק בתחילת התהליך. ודבר אחרון, שאולי הייתי צריכה להתחיל איתו, כי לדעתי הוא גולת הכותרת, כשאנחנו מדברים על אתגרים של עבודה מהבית, זה אומר שיש לנו עבודה. אוקיי? אנחנו בצד הזה של הסטטיסטיקה, שאנחנו לא מובטלים, בחל"ת, בירידה באחוזי משרה מאוד משמעותיים, אז זה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, והסיבה ששמתי את התמונה הזאת של קערה שנוצרה בהשראת אומנות הקינצוגי, פעם שהיה חול, אז ביקרנו ביפן, וזה משהו ממש מגניב, שבעצם כשנשברת כוס או איזושהי קערה, במקום לזרוק את החלקים לפח, מה שהם עושים ביפן כחלק מאותה אומנות, זה בעצם מחברים אותה מחדש, ובשברים הם ממלאים את זה בזהב. אז בעצם נוצר משהו משודרג, ככה שמכיל בתוכו את הסיפור ההיסטורי, אבל עדיין אפשר להשתמש בו, ואפילו יש שיגידו שהוא יפה יותר. וזהו, אני מניחה שגם מהזמן עד כה אתם מצליחות לראות איך אולי דווקא אילוצים ומשברים יכולים לייצר טריגר לשיפור, אופטימיזציה, ליצירתיות, אז זה היה רגע, לפני שאנחנו צוללות, למה עושים, שנייה לבלוע, איך ממתיקים את הגלולה הזאת, שיהיה קל לבלוע אותה. עכשיו בואו נעבור לפרקטיקה. אז דיברנו על מה הבעיות. אני חושבת שהדברים שאנחנו צריכות לייצר עבור הצוות שלנו, זה דבר ראשון, איזושהי מסגרת. דיברנו על הסמלים שאין לנו אותם בעבודה הזאת, אז אפשר לייצר אותם באופן מלאכותי, וגם לנסות לעשות שהמסגרת הזאת תהיה מגוונת. מה שהוזכר פה בהקשר של הרוטינה והשעמום והשחיקה, אז זה משהו שאפשר להשפיע עליו בשביל לשמר את הפרודוקטיביות לצורך העניין, והמשמעות והמוטיבציה, כל הדברים החשובים והידועים האלה. הנגשת תקשורת מסדרון. פיארתי את אותה תקשורת מסדרון שכרגע אין לנו חלל משותף. זה משהו שאפשר לייצר באופן מלאכותי, ואני תכף אגע ממש ברעיונות פרקטיים לאיך אפשר לעשות את זה. כל הדברים האלה במטרה באמת לשמר את תחושת השייכות, את המשמעות לעובד, את המוטיבציה החיובית, ואני שמה את הדגש פה, אני יודעת שביום יום בתור מנהלות טכנולוגיות אנחנו משקיעות המון לסדר מערכות, נתונים, משימות, לגבות הכל, אז דווקא כאן אני מדברת על ההון האנושי, לשים עליו את הדגש, לא לנהל עבודה, לנהל את
אנשים, ויכול להיות שאנחנו לא יודעות בדיוק, סתם אני זרקתי את היעדים האלה מנקודת מבטי, יכול להיות שזה לא בדיוק מה שמותאם פה לכל אחת ואחת, יכול להיות שזה דורש איזשהו סיור מוכין עם הצוות, או עם צוות המנהלים, המקבילים שלכם, אולי זה דורש איזשהו סקר שצריך לעבור לעובדים כדי בעצם למפות מה הדברים שאנחנו צריכות לייצר, אבל זה ככה, אני חושבת, נותן את המטריה השכיחה של הדברים שצריך לייצר מול האתגרים שהצגתי. אז בואו נפרוט אותם, ולפני שניכנס לכל אחד מהם, התחלתי מעצמנו, אוקיי? זה מאוד קיצ'י, אבל זה גם מאוד נכון, אוקיי? אפקט מסכת החמצן, אם אנחנו נהיה באיזושהי שחיקה, באיזשהו מצב שלנו אין אוויר, לא נוכל לאפשר לצוות שלנו את מה שאנחנו מנסות לעשות. וכל אחת יודעת מה עובד הכי טוב אצלה. אתם מכירות את עצמכם, אתם יודעות מה נותן לכם אוויר, אני יודעת שנגיד, אצלי ברגע שהתחלנו להתגלגל, וזה כבר לא היה משהו שהוא זמני, מאוד עזר לי להגדיר לוח זמנים. לוח זמנים שהוא שקוף לכולם, שגם הבן זוג שלי וגם הצוות שלי יודע מה השעות שבהם אני פחות זמינה, זאת אומרת, אני לא מול הסלק, אני לא מול המחשב, אני לא כל הזמן מרפרשת בג'ירה, אבל אפשר לפנות אליי בוואטסאפ לדברים שהם יותר, נקרא לזה, דחופים או חשובים, או להתקשר אליי, והעובדה שזה קרה, עזר לי גם עם העניין של רגשות האשם. עכשיו, אני לא אשקר, הם תמיד יהיו שם ככל הנראה, אבל זה עשה איזשהו סדר, זה בסדר שעכשיו אני עובדת, כי מחר יש את החלון הזה שאני רק עם הילדים. והכל היה הרבה יותר מסודר, ופה, תחת הכותרת הזאת, כל אחת יכולה להכניס את הדברים שיכולים לתת לה את אותו חמצן חיוני, ונעבור לפרוט את המשימות שאנחנו מנסות, את היעדים שאנחנו מנסות להגיע אליהם. אז דיברנו על מסגרת, דיברנו על סביבה כאוטית, שאנחנו רוצים לייצר בה איזושהי מסגרת. מסגרת יכולה להיות, להגדיר את מסגרת העבודה יותר טוב, את שעות העבודה יותר טוב, בגלל שאין את העניין הזה של סיימתי לעבוד כי אני עובד מהבית ואני בבית, אז זה פשוט מעגל אחד שיכול לא להיגמר לכיוון הטוב ולכיוון הרע. מסגרת יכולה להיות איזושהי מעטפת של פעילויות שהן יותר לכיף, לעברור, יותר להעשרה, ואני גם אתן דוגמאות יותר ספציפיות. כל תוכנית שיכולה לייצר איזשהו שינוי באווירה, לעכב את אותה שחיקה שדיברנו עליה, להטעין באנרגיות, לגרות אולי יצירתיות מול שגרה מאוד מאוד רוטינית ולפעמים גם בודדה. והדוגמאות שנתתי מעבר לבניית תוכנית עבודה, זה נגיד סתם, התחלנו משהו שנקרא Half Happy Hour, קראתי איזה טריפל H, שהוא קורה פעם בשבוע ולא משנה מה, אנחנו עוצרים, זה יכול להיות במסגרת צוותית, זה יכול להיות במסגרת צוות נוסף שאנחנו רוצים לחזק את מערכת היחסים שלו ושל הצוות שלי, אצלנו לצורך העניין, אנחנו עובדים מאוד צמוד עם הצוות האלגוריתמים ועם צוות דאטה, אז גם לעשות איתם פעילויות כאלה מאוד יכול לקדם גם את התקשורת ואת האווירה, וגם לתת לכל אחד להכיר קצת מעבר, בכוכבית, זה אפילו יותר חשוב כשיש עובדים חדשים, אני לא ארחיב כי שרון נוגעת בזה, אבל זה משהו שהתמודדתי איתו, והוא הרבה יותר מורכב מאשר עובד שיש לו איזשהו בסיס, שהוא זוכר את הדינמיקה של החברה, של הצוות שלו, של העבודה. ויש פה עוד כל מיני דוגמאות של פיקים, של האקתון, סדנאות העשרה, כל מיני דברים שיכולים לעזור. וגם אם זה דורש מאיתנו לתת איזושהי דוגמה אישית של להגיד עכשיו בסלק, אנחנו עכשיו לא זמינים, למעט מקרים חריגים, כדי שלצורך העניין צוות שאנחנו מרגישות שלא יודע לשים גבולות ולא יודע להתנתק, יקבל את הדוגמה הזאת ויחכה בהתאם. הדבר השני שנגענו בו זה באמת התקשורת, איפה שהזכרנו את בעיית שיחות המסדרון שנלקחו לנו, המרחק הווירטואלי שנוצר, אז אחד הדברים שאני אתחיל מהם, שאני חושבת שמצד אחד נורא כיף לעלות עם פיג'מה ולא צריך לשים וידאו וזה נורא נחמד, אבל שגרת וידאו דווקא יכולה מאוד מאוד לצמצם את המרחק הווירטואלי. אז כן להתעקש על זה איפה שאתם חושבות שזה יכול לתרום עם שיקול דעת, אבל זה משהו שממש יכול לעזור, זה לא יהיה כמו להיפגש פנים מול פנים, אבל זה צעד אחד יותר קרוב מלשבת מול שם. העשרות תוך וחוץ צוותיות. למה הוספתי את החוץ צוותיות? בדיוק כדי לתת את המענה
לעניין של לראות אנשים במסדרון שאתה לאו דווקא רואה אותם בלוז שלך, בישיבות שכבר מאורגנות לך בשבוע הקרוב. לצורך העניין, אם אנחנו עושים ישיבה עם מישהו שאין לי איתו שום סיבה חוץ מהישיבה הזאת להתראות איתו, והוא מעביר לצוות איזושהי השערה, כל אחת והתכנים שלדעתה יכולים לקדם את הצוות שלה, הבן אדם הזה כבר נכנס לצוות בראש, בתור מישהו נוסף במעגל הפניות. עוד מישהו שיכול להיות נגיש להם, יכול להיות שביום יום מה להם ולארכיטקט, הם לא חשבו עליו בכלל, אבל הוא הזכיר איזה משהו בהשערה שיכול להיות קשור למשהו שהם תקועים איתו, אז הופ, הנה הוא יכול להיות כתובת להודעה קצרה בסלק, ובמשרד יכול להיות שזה היה קורה באופן טבעי, כי הוא פשוט היה עובר מאחוריהם, אבל הנה יצרנו באופן מלאכותי את המפגש הזה של המסדרון. דיילי סטנדאפ זה משהו שאני מניחה שחלק עושים את זה גם, חלק עושות את זה גם בלי קשר לקורונה, אבל על אחת כמה וכמה שקשה לנו לדעת דברים שעצם הסביבה באופן ספייס או בחברה או במפגש היומיומי הייתה סוגרת המון פינות ופערים, אז יש לזה אקסטרה חשיבות בתקופה שאנחנו נמצאים בה כרגע. דבר נוסף, הפסקות קפה משותפות. לצורך העניין, אחותי עובדת ב-Outbrain, המנכ"ל באופן קבוע, עושה להם הפסקות קפה שהם עולים, כל אחד עם המשקה והעוגיה המועדפים עליו. אתם שומעות אותי? תעשו לי איזה סימן, כי זה אמר לי שהאינטרנט שלי זה unstable. אוקיי, אחלה, תודה. ולא מדברים שם על עבודה, מעדכנים שם, ימי הולדת, כל מיני הודעות חשובות, אבל המטרה של זה לנקות את הראש. ודבר אחרון, מתבסס על איזושהי פעילות שהוא עלתה בקבוצה שלנו, של המנהלות, שמישהי עלתה user manual, שכל אחד בעצם מפרט מהם הוראות ההפעלה שלו, ואז חולק את זה עם הצוות, וככה מגיעים לאיזושהי העמקה של התקשורת. אז משהו כזה, פשוט קורונה אוריינטד, עם שאלות שפונות למה השעות שאני לא יכול לעבוד בהם, מה העוגנים שבהם אני לא זמין, מה בכלל דרך התקשורת המועדפת עליי. וזהו בהקשר הזה. מה שדיברנו עליו ביעד האחרון זה באמת האובר-אמפתיות ואקסטרה דאגה לאנשים, מהעבודה מהבית. ההון האנושי חשוב לנו, ואנחנו רוצות להגביר לו את תחושת השייכות והמשמעות בהחלט בתקופה הזאת, אז הייתי מתחילה באיזשהו מיפוי של רמת הטולרנטיות של הצוות שלי למצבי אי-ודאות ולמצב הנוכחי שאנחנו נמצאים בו. יכול להיות שיש אנשים בצוות שזה לא מפריע, לא פגע לרמת הפרודוקטיביות שלהם, הם לא דורשים איזה שיהיו שיח מאוד מאוד נקודתי והתאמות אינדיבידואליות, ולעומת זאת יש אנשים שבדיוק ההפך. סתם לצורך העניין, מישהו מהצוות המקביל אלינו כבר דוחה את החתונה שלו מאפריל שוב ושוב, מניחה שזה משפיע, אני מניחה שיש לדבר הזה משהו שהוא גם מביא איתו למשרד, ויכול להיות של גילוי אמפתיה למצב הזה יכול לעזור גם לא להרגיש יותר טוב וגם לא לעבוד יותר טוב. אז אנחנו מדברים על שיח שקצת חוצה את גבולות המשימה, אפילו ברמת האם עמדת עבודה שלו בבית היא נוחה, מבחינה טכנית, מה המצב שלו, מבחינה אישית, משפחתית, לדאוג למה שהאקדמיה העברית המציאה לו, מילה שלא כל כך תפסה, ל-well-being, לשלומות שלו. שוב, תמיד כל אחת מתחברת יותר או פחות לשיטת הניהול המאוד אישית ומלווה, אבל אני חושבת שפה זה אקסטרה חשוב יותר מהרגיל. ופה זה איזושהי דוגמה לתוכנית קיץ שהתחלתי... אפשר לשאול? כן, בטח, בטח. בקשר להכלה והדאגה, אז כאילו אני כמובן שמבינה את כל זה ומנסה לעשות את המקסימום עם הצוות שלי, אבל השאלה היא האם יש גם איזה גבול מבחינתך שבו ההכלה למצב כאילו של חוסר פרודוקטיביות הוא מוגזם וצריך לעשות משהו בקשר לזה, או שאת חושבת שבגלל המצב של הקורונה צריך כאילו איפה הגבול? זה מה שאני מנסה להגיד. מה היית עושה כדי לנקוט, לעזור למישהו שמאוד מאוד מתקשה, וניסית כבר לדבר איתו, וניסית להכיל אותו, ועדיין את לא מצליחה בצורה הזאת מהבית להוציא ממנו פרודוקטיביות, ואין מה לעשות, אי אפשר לעבוד מהמשרד. אז זו נקודה מעולה, אני חושבת שזה גם דיון מעניין מעבר לרמתי, אלא לכולנו, אבל אני רק אגיד מבחינתי שאני מאוד חושבת שחשוב לזקק מה המקור של זה.
אם זה משהו שאפשר לתת לו מענה בדמות שיפור העמדה שבה הוא עובד, אולי שינוי שעות העבודה, אני לא יודעת אם זה בן אדם שיש לו ילדים או לא, יכול להיות שאיזושהי התאמה וגמישות וללכת לקראת, תייצר אצלו מוטיבציה שתעלה את הפרודוקטיביות, יכול להיות שזה ממש לא הסיפור. זה גם מוביל לשאלה של איך עושים ריוויו בתקופת הקורונה, ואני מניחה שזה נושא אחר לגמרי. קרן חזרה. כן. כן, חזרתי, לא שמעתי מה עניתם, ואני לא יודעת אם שמעתם מה שאני עניתי. לא שמענו אותך בכלל. כן. הבנתי, אוקיי, בטח הייתי ככה תקועה באיזושהי פוזה מאוד יפה. רגע, אז... האמת מלכותית. רגע, אז אני משתפת מסך או שזה עבר למסך אחר, אני רואה. צריכה שוב. צריכה לשתף שוב. אוקיי, סבבה. עכשיו רואים? אז אולי אני אחזור, כי אני לא יודעת מה נאמר, אבל אני רק אגיד שמאוד חשוב לזקק את המקור של הבעיה, זאת אומרת, סתם לצורך העניין, אם זה מישהו שהבעיה זה איזשהו סידור עם הילדים, או משהו שהוא פשוט לא מצליח להכיל, אז אולי איזושהי גמישות בשעות העבודה יכולה לעבוד איתו, וככה גם להעלות לו את המוטיבציה של כמה הלכו לקראתו, אולי זה משהו שנובע באמת איזושהי סביבה שטכנית מאוד מאוד קשה, אולי זה מישהו שצריך להמליץ לו, והוא מאוד מאוד צריך את הסימבוליות הזאת שדיברתי עליה, אז אולי ללכת לאיזשהו מקום סטייל WeWork, אני לא יודעת אם החברה תומכת במשהו כזה או לא. אני יודעת שיש אצלנו חבר'ה שעובדים בקבוצות קטנות, לפי התו הסגול, אבל כן נפגשים בבתים, כי מאוד מאוד קשה לחלק מסוים לעבוד לבד. אני לא יודעת אם זה ככה מאמצים שכבר את מרגישה שמיצית איתו ואת באיזשהו dead end של תסכול, אבל זה ככה מה שעלה לי בראש כזה בממש זריקה ראשונית. וכמובן זה דיון כאילו יותר גדול ממני, כאילו אם יש למישהי משהו מהניסיון שלה להוסיף, אז כמובן בכיף. אז אם, אני לא יודעת אם התנתקתי ואני מדברת לעצמי, אבל אני פשוט אמשיך. לא, לא, תודה רבה. תודה קרן. את יכולה להמשיך, כן. אז הדוגמה שרציתי להביא פה זה איזושהי תוכנית שעשיתי לצוות בקיץ, ממש אחרי הסגר הראשון, תחת הכותרת Work, Play, Learn, עם רפרנס ל-Work Hard, Play Hard ועל הדרך גם Learn Hard, שוב בניסיון לייצר את המסגרת, לייצר מסגרת שלא קיימת באופן מלאכותי, אז החלק הראשון של ה-Work Hard אין מה להתעכב עליו, זה פרויקטי הליבה שלנו, ולא משהו שרלוונטי פה לכל אחת. אבל החלק של ה-Play Hard זה בעצם מין עוגנים בלוז שממש נשתלו להם בקלנדר, שבהם אנחנו עושים happy hour, כבר סיפרתי מקודם, לפעמים עם הצוותים המקבילים לנו, לפעמים רק בפורום צוותי, לא משהו שצריך להיות כבד מדי, כל פעם מישהו מהצוות מארגן, אבל כן משהו שעם כמה שלפעמים אנחנו כזה, מה קשור עכשיו באמצע יום עבודה לשחק שם קוד או לעשות קהות או לא משנה מה, לפעמים הדברים האלה כן נותנים לנו אוויר, אני לא אעלה אתכם, כי זה לא עכשיו זום על פעילויות צופים, אבל יש לי מלא רעיונות לדברים שאפשר לעשות גם מרחוק, אז תרגישו חופשי להעמיק בזה אחר כך. תכתבי פוסט שלם על זה בקבוצה. אחלה, אין בעיה. עם כל הרעיונות שלך. יש לי שאלה על זה? יש לי שאלה, לאנשים לא נהיה, אצלי לפחות אני חובה, וגם האנשים בצוות שלי, יש להם עייפות זום כבר. כאילו אין להם כוח עכשיו עוד קהות, עוד איזה תופסים קו וירטואלי. נכון, גם כשהיה איזשהו פתח שההנחיות קצת אפשרו, אז אפילו נפגשנו ככה בשטח פתוח וניסינו קצת לשבור את שגרת הזום שהיא קשה בהחלט, אבל גם בזום אפשר לעשות כל מיני דברים של, לא יודעת, לשלוח מראש לבית וקצת לשבור את השגרה, או סתם כל אחד שלח לי איזושהי תמונה שהוא ילד ואיזושהי עובדה סביר להניח שלא יודעים עליו, ושיחקנו את זה עם עוד צוות, והם היו צריכים כמו משחק הזיכרון לייצר התאמות בין העובדה לתמונה, וכאילו זה עדיין היה בזום, אבל זה היה קצת יותר נחמד מעוד פעם כאילו לראות קוד, וקצת כזה מעברר. אז זה בכותרת של השכבה של Play Hard, ובאופן די דומה,
גם learn hard, זאת אומרת, רצף העשרות כאלה, עם כל מיני אנשים שנראה לי שיכלו לתרום לצוות שלי, מן הסתם הכותרות של הסשנים זה לפי מה שיכול לקדם את הצוותים שלכם, אבל מה הרעיון פה? זה אנשים שהם לא היו נפגשים איתם סתם ככה. אז אני מייצרת את המסדרון הזה, את ההשערה הזאת שעכשיו סתם כתוב פה טל סגלוב, טל סגלוב זה ה-Chief Data Science אצלנו, אין לו גישה ישירה לדאטה סיינטיסטים ולדאטה אנליסט שעובדים. אז זה משהו שיצר איזשהו תקשורת ואיזשהו ערוץ שהוא גם בטוח יכול להעשיר אותם, וגם מרענן אותם מאנשים שהם כבר עובדים אותם, וכבר עובדים איתם, וגם דיברתי על העניין הזה של פניות, של להנגיש את אותם אנשים, ומשהו שבאופן טבעי היה קורה לנו במשרד, ואני לפחות מרגישה שהוא מאוד חסר. אז גם על אותו רעיון, מעוגן בלוז, מייצר את המסגרת, מייצר לנו עוד רובד של תקשורת שאנחנו מנסות לחפות עליה, ובעצם מונה לנו בבת אחת על כמה יעדים. זהו מבחינת הדוגמה, אני אסתכם קצת במה עושים אצלנו באנפלם מבחינת החברה, פחות דברים שאני יזמתי, אלא מעגל תמיכה שהגיע מלמעלה, אז בעצם ניתנו מה שנקרא Mental Health Day, במטרה לתת עוד ימי חופש לעובד, לקחת אוויר מעבר לימי החופש המוגדרים, סכום לא מבוטל לשדרוג עמדת העבודה ובעצם להגביר את הנוחות של כל אחד מהבית שלו. הוסיפו איזושהי כמות מסוימת שבאופן יחסי של מניות RSUs, באמת כדי לייצר שימור של עובדים לטווח ארוך, הוסיפו תשלום של אינטרנט וטלפון, בעצם עד להודעה חדשה, הציעו מפגשים עם פסיכולוג, כל אחד לפי השפה באזור שלו, בארצות הברית הציעו להם רילוקיישן למי שכרגע נמצא במקום שעלויות המחיה בו גבוהות ויכול לעבור אולי לסניף אחר שלנו פלן, כל מיני משלוחים ופינוקים שהעולם הזה כל הזמן ממציא את עצמו בחדש כי יש לזה המון ביקוש עכשיו, ואני חושבת שמעל הכל איזשהו קו מנחה של הרגעה, של באמת התחשבות בעובדים, וזה משהו שעשה הרבה מאוד שקט לכולם. אז ציינתי את זה כי אני חושבת שזה לא מובן מאליו, כי לחלוטין משהו כן להתפאר בו, שאני מאוד שמחה שזו הדרך שההנהלה בחרה בה, והדרך של השקיפות ושל ההרגעה, ואני ככה על הדרך אדחוף גם שאנחנו גם בימים אלה עוד מגייסים, מעבר למשרות שהכנסתי למצגת מחפשים גם ראש צוות של דאטה סיינס, אז אם למישהי זה רלוונטי או מכירה מישהו שזה רלוונטי, אז יותר ממוזמנות לפנות אליי. וזהו, עם כל הניתוקים קצת חרגתי מהזמן, אז אני אגיד המון הצלחה שיהיה לנו עם הסיטואציה הזאת, שמתי ככה את התמנון, גם מנהלותיי התמנוניות, רפרנס לאיזשהו סרט שאני ממליצה לראות, וגם ככה לכל הכדורים שהקורונה הוסיף על מצב שגם ככה אנחנו מג'גלגות בו, אז מלא מלא בהצלחה לכולנו עם זה, זה לא נראה שזה עובר בקרוב עם המוטציה שהשמועה מספרת עליה, אבל אם יש איזה שהם שאלות, אז אני ממש